צהריים טובים לכולם, נעים מאוד, אני דרור יריב, סמנכ"ל מסחר ומנהל פעילות אקסלנס טרייד. אני שמח, אפילו נרגש להעביר את הוובינר הזה. אנחנו נקרא לזה את סיפור אקסלנס טרייד, אקס טרייד פרו, מערכת המסחר. התחלנו בערך לפני כשנתיים, עשינו שולחנות עגולים עם לקוחות, נקרא לזה באמצע הקורונה, וראינו ש לקוחות מאוד לא אוהבים את המערכת הקיימת, את המערכת הישנה שהייתה מערכת הספארק, ומפה התחלנו בעצם לגלגל את הכדור ולבנות מערכת בשילוב פיצ'רים שאנחנו חושבים שנכונים, אבל לקחנו הרבה מאוד מהדרישות ומהבקשות שלכם, לכל האורך שינינו, הוספנו, הזזנו, וזה בעצם המוצר. שאני חושב שההבדל העיקרי, לפני שבכלל ניכנס רגע למערכת עצמה, הפער הכי גדול בין שתי המערכות, אני חושב, זה שהמערכת הזאת פה כדי להשתנות. היא לא, התמונה שעכשיו נראה, היא תהיה נכונה לתקופה מסוימת, ואנחנו כל הזמן נוסיף עוד פיצ'רים ועוד יכולות למערכת, מה שלצערנו לא קרה בפלטפורמה במערכת הישנה, ששם באמת היכולת לשנות ולשפר הייתה מוגבלת. אני אגע במערכת ברשותכם בסוג של מסביב לשעון, כמו שהשעון מסתובב. אני מבטיח שאני אגע בהרבה מאוד נושאים, אז טיפה להמתין עם השאלות, וכמובן מי שמרגיש שלא נגעתי בנושא מסוים יכול לשאול שאלות, הצוות המקצועי תוך כדי יענה בצ'אט, ודברים שאנחנו חושבים שיכולים לעניין קהל רחב אנחנו נדבר עליהם בכל רם. אז בעצם נכנסים למערכת, דבר ראשון, כמו שאמרנו, נתחיל מימין לשמאל בצורת שעון, אז יש לנו את ההמבורגר, תפריט בצד ימין למעלה, בלחיצה על הכפתור אנחנו בעצם מקבלים תפריט, אפשרויות מסחר, פעולות בחשבון, פריסות, ייצוא לאקסל, הגדרות, טיפים, הדרכות והתנתקות. דווקא ברשותכם אני אקפוץ רגע להגדרות ולא יתחיל לפי הסדר. אחד הפיצ'רים הנחמדים שיש פה במערכת שהיא מגיעה בעצם בכמה ערכות נושא צבעים. אני חייב לציין שנגיד הצבע הכהה אני פחות אוהב, אז יש לנו גם שחור וגם צבע כהה. אני אומר מראש, אני קצת עיוור צבעים, אני לא רואה את ההבדלים הגדולים, אבל אנשים טוענים שיש הבדל משמעותי. ורקע בהיר, חד יותר, מודה שאני יותר מתחבר לצבע הזה. בנוסף, בהגדרות, שינוי שפה, להבדיל במערכת הקודמת, המערכת הזאת מגיעה בשש שפות בצורה מלאה, לא חלקית ולא גבולית. בעצם יש לנו אנגלית, רוסית, ערבית, גרמנית וצרפתית. ברגע שנעבור שפה, בעצם כל המערכת עוברת שפה, ויש לנו יכולת לפעול בשפות נוספות. סושיאל, אנחנו יכולים, יש לנו עוד מעט, אנחנו ניגע בזה קצת בהרחבה, אבל אנחנו בעצם את כל נושא ה-X, טוויטר לשעבר, אנחנו יכולים לעשות קיסטום, אנחנו לא רוצים לקבל סתם דוגמה, מידע על חדשות, כי זה לא מעניין אותנו, אנחנו רוצים רק מקרו ומניות, בלי וול סטריט, כי אנחנו משקיעים רק בישראל, בדרך הזאת אנחנו נקבל רק ציוצים בפוש, שהם רלוונטיים לתחום, אפשר לשחק ולהוסיף ולהוריד, בדרך הזאת לקבל מה שאנחנו רוצים, שינוי סיסמה, שם הנייר, אני יכול לבחור האם אני רוצה אותו כסימבולים, שהניירות הזרים יופיעו כסימבולים, או כשמות מלאים, אני אישית מעדיף שמות מלאים, קצת יותר נוח. אפשרויות מסחר, אני אומר מראש, אנחנו נעשה הדרכה גדולה ויהודית אך ורק לנגזרים, לכן אני אגע בנגזרים ממש בטיפה, אבל לחיצה על מסחר בנגזרים, אנחנו מקבלים את המסך מסחר, יש לנו פה את כל הנכסי בסיס, מועדי פקיעה, מסביב לכסף מחירים. אני, כמו שאמרתי, אני לא אגע יותר מדי בנגזרים, אבל כמובן שהכל מגיב עכבר, לחיצה פותח לנו טיקטים, אני יכול ישר לייצר קנייה מחירה עם כפתור ימני. כמו שאמרתי, אנחנו נעשה הדרכה יהודית לעולם הנגזרים. אותו דבר לגבי השף האסטרטגיות, זה לקוחות נגזרים, אני יכול, אם אני מרגיש קצת פחות בנוח ואני בתחילת הדרך ואני רוצה את עזרת המערכת לייצר סתם דוגמה, קנייה במרווח עולה, קנייה במרווח יורד, חוזה סינתטי,
בעצם יש לנו פה יכולת לקבל, נקרא לזה אסטרטגיה בלחיצת כפתור אחת, מקלה מאוד על התהליך, אבל כמו שאמרתי, אני נוגע בזה ממש בקצה המזלג, כי אני מבין שאת מרבית המשקיעים שלנו נגזרים זה נישה מבחינתם, אנחנו לא נבזבז על זה יותר מדי זמן. הנפקות, חידוש נוסף שחלקכם העליתם, עד היום כדי להנפיק, לקנות נייר בהנפקה, הייתם צריכים להרים טלפון לחדר המסחר, לבזבז זמן, ובעצם רוצים לעדכן את ההזמנה וכו', דורש ממכם עבודה מסוימת. היום אנחנו מקבלים את כל ההנפקות פה, אנחנו יכולים בעצם בקלות להזמין בהנפקה, במקרה הזה זה ההנפקה שקיימת היום ברק אנד וי, כל ההנפקות אוטומטית נפתחות פה, אין צורך לדבר איתנו, אין צורך להרים טלפון לחדר מסחר, קישור לתשקיף במידה ואנחנו רוצים לקרוא, קיים ופשוט. כמובן שזה מסוכן עם כוח, עם היתרה בחשבון, זאת אומרת שאנחנו עוברים פה בקרת אשראי, מזמינים רק מה שאנחנו יכולים. מסנה ניירות, פיצ'ר מגניב מאוד, שגם אנחנו יכולים לבוא ולעשות בעצם חיתוכים כמעט בלי סוף, אם זה שוק מקומי, שוק ישראלי, דרך אגב, לא אמרתי, אבל אולי אני אחדד, המערכת תומכת במסחר מלא בניירות ערך ישראלי וניירות ערך זרים, ללקוחות שלנו שסוחרים בניירות ערך זרים בגלובל אקסטרייד, אז המערכת הזאת בעצם כמו בספארק, תשמש אותם אך ורק לניירות ערך ישראלי, והגלובל אקסטרייד לזרים, ללקוחות שסוחרים דרכנו במערכת המשולבת, אז סוחרים פה גם וגם. סתם לצורך העניין, נעשה סינון, ניירות זרים, ניקח מוצרי סל, נחליט קריטריונים, מה אנחנו רוצים לפי דמי ניהול, לפי סקטורים, סתם סקטור הבריאות, ביצועים, נזיז פה את הסמן, נכסים מנוהלים, נגיד סכומים גדולים, כי אנחנו לא רוצים להתעסק עם מנהל ETF קטן, אופה, אני רואה שאין לנו תוצאות, אז בואו נראה מה עשינו. הנה. קצת הגזמתי ב... פה בעצם משתנה לנו הכמות התוצאות עוד לפני שבכלל לחצנו, הצג, ואופה, אנחנו מקבלים בעצם כל אותם ETF'ים שעוקבים אחרי הנכסים כמו שהגדרנו. הצורה ההנדסית פה, אם נלחץ עליה, זה בעצם יוסיף או יוריד אותה מהניירות למעקב, עוד שנייה נגיע גם לזה. מה יש לנו פה עוד? סגירת פוזיציה, פונקציה נחמדה, וסליחה, ניהול התראות, כמו שעושה לכם היגיון, אנחנו בעצם יכולים להחליט על איזה נייר אנחנו רוצים לשים התראה, פשוט, קודם כל צריך לשים את ההתראה ואז לנהל אותה, סליחה, לא הכנסנו נייר להתראה, אבל במידה והיינו מכניסים נייר להתראה, פה אנחנו יכולים לשנות את ההתראה ולכוון אותה. סגירת פוזיציה, פונקציה נחמדה, שאני אומר להיזהר איתה, זאת אומרת שאם אני רוצה עכשיו לצאת מהכל, אני יכול להגיע בלחיצת כפתור סגירת פוזיציה ושלח את כל ההוראות במכה, כמובן יכול לשנות את המחירים, יכול לשנות את הסוג ההוראות, אבל זה נותן לנו בעצם, זה בעיקר לסוחרים שסוחרים בנגזרים, ששם באמת אנחנו רוצים במכה לפתוח או לסגור פוזיציה, עוד מעט נראה איך אנחנו יכולים לפתוח בזריזות, אבל בעיקר לסוחרי הנגזרים, סוחרים שסוחרים ב-ETF'ים, בקרנות צה"ל ומניות, אני ממליץ פחות להשתמש, אני חייב לציין בפיצ'ר הזה. פעולות בחשבון, כל הפעולות שבעצם עד היום הייתם צריכים להיכנס לאזור האישי, לדווח על הפקדה, לדווח על משיכה, לבקש המרה, יש לכם פה בעצם קישור, ברגע שנלחץ, אנחנו נעבור ישירות לאזור האישי, לנקודה הספציפית, אם פה לחצתי לצורך העניין למשיכה, אני ישר אגיע לאזור האישי, לחלון משיכה, זה חשבון טסט, אז הוא לא מקושר כמובן לחשבון באזור האישי, אבל מקל מאוד על התהליך. מנהל פריסות, כשמו כנו, אנחנו יכולים לשחק פה בעצם, לייצר כמה פריסות, עוד שנייה אנחנו נראה איך אנחנו משנים את הנראות של המערכת, ולשמור אותה, אני יכול לסתם דוגמה, אם אני סוחר גם בניירות ערך ישראלים, גם בניירות ערך זרים, אני רוצה פריסה מסוימת לניירות ערך ישראלים, אז אני אשמור אותה כ... פריסה לניירות ערך ישראלי ופריסה מסוימת לניירות ערך זרים, אז אני אשמור אותה וכל פעם שאני אכנס אני אשחק לפי מה שאני רוצה באותו רגע. ייצוא לאקסל גם כן, משהו שכאב מאוד לחלקכם, כל חלון שיש לנו פה, שיש בו מידע, אנחנו יכולים לייצא החוצה לאקסל,
אני יודע שזה הפריע ללקוחות רבים במערכת הישנה, פה בעצם סגרנו את הסיפור הזה בעצם שאפשר לייצא הכל. טיפים, פונקציה מאוד נחמדה שבעצם כל פעם שגם אנחנו נוסיף פיצ'רים היא תתווסף ותגדל, אבל אנחנו רואים את העיגולים האפורים האלה שפזורים פה, זה בעצם אותם נקודות שאנחנו רואים כרגע כהיילייטים שאנחנו חושבים שכדאי לשים להם אליהם. לחיצה על הכפתור, על העיגול האפור, סליחה, אנחנו נראה מה בעצם אותו טיפ מספר לנו, וכמו שאמרתי, אנחנו כל פעם אנחנו נוסיף טיפים חדשים, כאשר כשאנחנו נוסיף טיפ, הוא יקפוץ לכם בכניסה הראשונה. רוצים, מורידים, הדרכה, כל פעם שתיכנסו בעצם בכניסה הראשונה למערכת, אנחנו נוכל לעבור פה איזושהי הדרכה, עוד פעם על ההיילייטים של המערכת, תמיד אפשר לחזור לאותה נקודה ולעשות בעצם את ההדרכה פעם נוספת, כמו שאמרתי, זה מופיע רק בפעם הראשונה כברירת מחדל, ואחר מכן אנחנו בעצם ניכנס ישירות, כמו שאתם רואים את המסך עכשיו. מסגרות וביטחונות, למי שסוחר ביניכם באשראי, אז בעצם ריכזנו פה את כל המידע שאנחנו לגבי החשבון, עודף ביטחונות, אשראי מקסימלי, במקרה הספציפי הזה, כמו שאמרתי, זה חשבון נוסטרו, אני יודע מה המסגרת שלי בכלל, ביטחונות קיימים, מזומן, כמה מזומן יש לי בחשבון, שווי של החשבון בבוקר, הכנסה לקבל, יתרות, יתרת מזומן בוקר, וכו', אני יכול לשחק ולהזיז איך שנוח לי, סתם דוגמה, אני יותר מעניין אותי מזומן בפרונט, אז אני אזיז את המזומן למעלה, פחות מעניין אותי סך הכל עודף ביטחונות, אז אני אוריד אותו למטה וכן הלאה, כל מול העיניים. חלק הימני בעצם חיפוש נייר, מצא, אני יכול לשחק פה עם הניירות שהטבלה תציג לי, אני יכול סתם דוגמה, היד פועלים, אופה, אז אני אקבל את כל המניות שהמילה פועלים מופיעה בהם, גם את האג"חים, גם את המניה עצמה. אני יכול לשחק פה בעצם ולהגיד, ברירת מחדל, כמו שאמרתי, היא מבט לשוק, אם אני אשמור פריסה לצורך העניין שהמועדפים מופיע, אז ככה זה יישמר, אם כך מועדפים, אז פה שמתי לצורך העניין כמה ניירות שאני בחרתי כמועדפים, הם יופיעו לנו בטבלה, גם כאן, אם אני נלחץ בעצם על ההמבורגר המדורג, אני יכול לבחור איזה עמודות אני רוצה לראות, לא מעניין אותי מחיר האחרון, מעניין אותי היצע וביקוש, מחזור, תמורה, באיזה בורסה הנייר נסחר, באיזה מדינה, מה הסימבול וכן הלאה, יכול לשחק ולהוסיף ולהקל לעצמי על החיים. יכול לסנן פה, לפי, אני יודע שהרבה אוהבים את הנושא של ההשקעה הפסיבית, אז אם אני רוצה אני יכול לשלם לקרנות סל, מוצרי סל, קרנות לפי סוג נכס, ולחפש את הנכס הרלוונטי, הוא ייתן לי את כל הנכסים בשוק, כמו שאמרנו, כי מכרנו מוצרי סל, שעוקבים אחרי הנכס, אוקיי? בואו נחזור ברשותכם לניירות למעקב, נלך שמאלה, יש לנו את, בעצם שווי חשבון, רווח הפסד יומי ויתרה לפעולה. המערכת הזאת, להבדיל מהמערכת הקודמת, היא מה שנקרא מולטי קורנסי. מה הכוונה במולטי קורנסי? מולטי קורנסי זה אומר שהמערכת יודעת לדבר לפי היתרת מזומן שלנו, ולא לפי בהכרח השקל או הדולר שיש לנו. כמו שאמרתי, כרגע המערכת תומכת בניירות ערך ישראלים וזרים. מה הכוונה? אם אני עכשיו לצורך העניין, יש לי מינוס שקלי, אבל יש לי דולר חיובי, אז וכמו שראיתם, יש לנו יתרה לפעולה, נכון? ביטחונות קיימים, סליחה, אז המערכת בעצם תחשב לי את היתרה לפעולה כבר גם יחד, היא לא בעצם תגיד לי, רגע, יש לך רק דולרים, אני רוצה לקנות נייר ישראלי, קודם כל תיגש להחליף, להמיר, להגיש בקשה להמרה, תמתין שתבוצע המרה, ורק לאחר מכן תוכל לקנות נייר שקלי, לא, המערכת בעצם מאפשרת לי על חשבון הדולרים, או על חשבון הביטחונות, זה לא משנה, זה אותה פונקציה, לבצע פעולה במטבע הנגדי, כמו שאמרתי, אם אני קמתי היום בבוקר ואני רוצה לקנות נייר בשוק המקומי, אבל יש לי רק דולרים שנשארו לי מכל סיבה שהיא, ממכירה שעשיתי בניירות זרים, מהפקדה של דולרים,
לא רלוונטי למה יש לי דולרים, אבל יש לי רק דולרים ואני רוצה לקנות בשוק המקומי, אני יכול לקנות, המערכת תאפשר לי לקנות על חשבון הדולרים, ולאחר מכן אני יכול להחליט אם אני רוצה להישאר במינוס דולרי, במינוס שקלי ופלוס דולרי, אני יכול, אם אני לא רוצה, אני יכול להגיש בקשה, ואנחנו נכסה עבורכם את המטבע. מה יש לנו פה עוד? רווח הפסד, כמו שאמרתי, עוד דבר שהוא נחמד במערכת, המערכת בעצם היא מחשבת את השווי חשבון רווח הפסד בהתאם לדולר רציף. אם עד היום עבדנו לפי דולר יציג, שזה אומר שזה בעצם מעכב את ה... לפעמים אנחנו רואים משהו שהוא לא נכון, כי אנחנו בעידן גלובלי ומהיר וזמין, אז פה אנחנו, שווי חשבון, הרווח הפסד והשווי מחושבים לפי דולר רציף. גרף, יש לנו גרף מאוד מאוד מגניב בחשבון פה, במערכת שנותן לנו... בכוונה לא אכנס פה לניתוח טכני, משתי סיבות, אחד, אני אומר בכנות שאני פחות מחסידי הניתוח הטכני, ושתיים, כי עוד פעם, כמו שאמרתי, אנחנו נעשה וובינרים ייעודיים לדברים ספציפיים, ואני מניח שרובכם הגדול לא מנתח טכני ברמה היומיומית. אבל כן, כמובן שאנחנו יכולים לייצר פה אין ספור סוגים של גרפים, עם אין ספור מתנדים, אינדיקטורים, לשחק איתם, להוסיף אותם, בעצם כל האופציות קיימות, אני משחק, להוסיף, לשנות את הצבעים, לפי הנוחות שלנו. פרק זמן, בעצם יכולים לשחק עם הפרקי זמן, וכן הלאה. פיצ'ר כן נחמד במערכת, בואו ניקח רגע את מניית לאומי, נכניס אותה, ברשותכם אני רק חוזר לגרף הרגיל, אוקיי, אני עכשיו רוצה לראות בצורה גרפית את כל האירועים שהיו לבנק לאומי. לחיצה פה על הלוח שנה עם אבי, אני רואה בעצם פה יום קובע לאספה, בתאריך הזה היה לנו פרסום דוחות כספיים, יום אקס דיווידנד, יום תשלום הדיווידנד וכן הלאה, אני מקבל בעצם את כל האינפורמציה על הגרף בצורה נוחה. נוצר עוד תנועות היסטוריות, אופה, פה קניתי, יכול לראות בתאריך ה-24 לראשון, קניתי 20 ערך נקוב, באיזה שער, מה שווי העסקה. נותן לי view מאוד נוח מה אני עשיתי בנייר. קנייה ומחירה, למי שאוהב לפעול דרך הגרף, אנחנו יכולים לשחק פה בעצם, להזיז קנייה או מחירה דרך אגב כמובן, לשדר ישירות מהגרף לחובבים. אני רוצה לראות שניים, שלושה גרפים במקביל, כי מה לעשות, אני סוחר במספר נכסים, אופה, לחיצה על הארבע קוביות, אני אקבל פריסה, אני יכול בעצם עד 9 גרפים להוסיף ולעלות. דרך אגב, אם אני אעשה את זה מתוך הטבלה, אני אקבל את הניירות בעצם לפי הסדר הכרונולוגי שלהם. אם אני אלך, כמו שאני עשיתי את זה מכאן, הוא ייתן לי בעצם להוסיף ניירות. מרכיב של החדשות, יש לנו פה בעצם חדשות, עדכונים, כל דבר שאנחנו רוצים לדעת, מה שנקרא חדש בחשבון, אנחנו יכולים לקבל מפה, סתם דוגמה נראה עדכונים, אז אנחנו רואים שיש לנו יום כינוס של מניית בזק, אנחנו מחזיקים את מניית בזק, כמו שאמרתי לכם זה בעצם רלוונטי עבור החשבון, ויש לנו גם את מניית בזק, אז היא גם מודיעים לנו שיש פרסום דוחות, אם היה לי פה יום אקס דיווידנד, או תשלום דיווידנד, או הכנסה לקבל מדיווידנד, הייתי רואה אותה פה. סושיאל זה בעצם, אנחנו כמו שאמרתי, אפליקציית X מחוברת לנו בצורה ישירה למערכת, מתרפרשת כל 15 שניות, אנחנו יכולים, כמו שאמרתי, להגדיר איזה חדשות מעניינות אותנו, מה יותר, מה פחות. חדשות מקרו, מניות וכו'. יומן כלכלי. אני רוצה עכשיו לדעת מתי יש החלטת ריבית, מתי יש, לא יודע מה, נתוני אינפלציה וכו', יכול לקבל פה, יכול לעשות מסנן, אני לא מעניין אותי בכלל על איטליה, אני מעניין אותי רק על ברזיל, ומעניין אותי רק בקטגוריית חגים, סליחה, חגים לא מעניין אותי, אינפלציה לא מעניין אותי, ואנרגיה לא מעניין אותי, ומעניין אותי רק חשיבות בינונית ונמוכה, אז אני בעצם אשחק פה, יאפס, ואקבל תסתום של ההודעות.
אנליסטים, יש לנו פה בעצם את אפליקציית, את שירות טיפרינגס שמוטמע בתוך המערכת. כמו שאמרנו, טיפרינגס, מי שלא מכיר, זה מערכת שעושה בעצם אגרגציה לאנליסטים מסביב לעולם. מדובר רק בניירות ערך זרים, לצערנו הם לא מסקרים את השוק המקומי. וגם כאן, כמו שאמרתי, יש פה כסתום מלא, מניית אפל, אני מחזיק אותה, לכן אנחנו רואים אותה, מה אומר קונצנזוס האנליסטים על מניית אפל. אם אני אלחץ פה בעצם אני אקבל את ההסבר למה. אנחנו דרך אגב, סתם לצורך העניין, אנחנו יכולים לראות שיש לנו, נקרא, כמה אנליסטים שממליצים עליה, 16 בקנייה, 8 בהחזק ו1 במכירה. אנחנו רוצים לראות מי עם האנליסטים האלה, יכול להיות שהם בכלל לא רלוונטיים, ואנחנו יכולים לקבל את הדירוג שלהם. כמובן שככל שהדירוג גבוה, אנחנו נעריך שהם במצב יותר טוב, והאנליזה שלהם יותר איכותית, ולצורך העניין, אם מקבלים כמו פה דירוג נמוך, אז כנראה שאנחנו פחות נקשיב להמלצה שלהם. נמשיך. בעצם חלונית, החשבון שלי, אני יכול, דרך אגב, עם כל המסך אני יכול לשחק איך שאני רוצה, אני יכול להגדיל ולהקטין על חשבון אחד של השני. כמו שאמרתי, אם נעשה פה פריסה, אז ככה זה יישמר לפעם הבאה שאני אכנס. אז ברשותכם, מצב החשבון, רגע, אני מניח שרובכם רואים את זה בטלפון הנייד, אז נגדיל את זה כדי שתקבלו פריסה רחבה ככל שניתן. יתרות מקוונות, בעצם מה קורה לחשבון שלי אונליין? יכול לראות את השם של הניירות, שער, באיזה מטבע הנייר נסחר, שווי ההחזקה שלי, שווי במטבע, גם כן, דרך אגב, בקשה שהגיעה ממכם, שהרבה פעמים זה מבלבל, כי המערכת הקודמת בעצם הציגה את הניירות בשקלים, פה אנחנו יכולים לראות את הסטנדרט, אם ניקח את מניית אפל, אז יש לנו אותו גם שווי החזקה בשקלים וגם שווי החזקה בדולר. שינוי יומי, שינוי במטבע, עוד פעם, באופן אבסולוטי, שינוי מעלות, שינוי מעלות במטבע, שינוי מעלות בשח, נתח אחוז משווי החשבון. מי שמשאיל ניירות ערך, מי שעושה שורט על ניירות, יוכל לראות פה את כמה הוא מושאל. והערה אישית, אני יכול להוסיף פה בעצם הערה, סתם דוגמה, נקנה בגלל המלצה של חבר, סתם כדוגמה, ואני שומר אותה, או קני, או אם אני עושה איזושהי חלוקה בתיק, כחלק מתיק חיסכון קצר, חיסכון ארוך, טווח ארוך וכו'. מאזן בוקר מראה לנו בעצם את החשבון, איך שפתחנו אותו, לפני שהתחיל המסחר, לפני שדבר הכי קטן קרה, אם זה שער דולר, שער ניירות ערך, הפקדות, משיכות וכן הלאה, אני יכול לראות פה בעצם את כל החשבון, את המס שיש לי, אם יש, מזומן וכו'. הוראות וביצועים, בכוונה הכנסתי מראש כמה הוראות למערכת, שנוכל לראות אותן פה, אז יש לנו בעצם את ההוראות שבוצעו, ממתין לביצוע ובוצע, אז רואים שיש לנו פה בעצם חול בלחיצת כפתור על הנייר, להיכנס לטיקט של הנייר, דרך אגב, גם לייצא לאקסל, כי גם את זה חלקכם הגדול ביקש, יכול לעדכן, להוסיף, אם היה לי פה הוראת טריגר, אז היא הייתה מופיעה כמה שנקרא, אם אנחנו פה, מה הטריגר, מה התאריך ההוראות להוראות מתמשכות, וכן הלאה. יכול לפלטר גם פה בעצם לפי מה אני רוצה לראות, מי שעושה מסחר בהרבה מאוד ניירות במקביל, ולא נוח לו לראות את הדברים, כי יש פה רשימה ארוכה, אז הוא רוצה לראות רק מניות ישראליות, רק קרנות צה"ל, רק ניירות זרים וכן הלאה וכן הלאה. בדרך הזאת אנחנו בעצם לא רואים מה שמפריע לנו, אנחנו יכולים לבחור את הניירות, זה בעיקר נוח למי שסוחר בכמה ניירות, עושה באותו נייר הרבה פעילות, והוא לא רוצה שיפריע לו בעיניים, אז מהצורה הזאת. מה עוד? סטטוס כמובן, אם אנחנו רוצים לראות מה בוצע ומה לא בוצע. זהו, לא, בסך הכל, חלון הזה הוא בסך הכל חלון ברור ופשוט, לא דורש מעבר. תנועות היסטוריות,
יכול להגדיר ממתי אני רוצה, ואני אראה בעצם את כל התנועות, כמובן יכול לייצא אותן לאקסל, ולעקוב גם מחוץ לחשבון. גם פה אני יכול לפלטר לפי נייר ספציפי, לפי סוג הפעולה, קל ופשוט. גם פה, כמו בכל הטבלאות, סליחה שלא נגעתי בזה, אני יכול לשחק עם העמודות, להוסיף ולהוריד עמודות, או לחזור לברירת המחדל, כמו שאנחנו בעצם בנינו את המערכת. תשואות, אני מזכיר לכם, זה חשבון טסטים, לכן ההיסטוריה פה היא לא ארוכה, אני יכול לראות תשואה חודשית, תשואה שנתית, וסך כל תשואה מפתיחת החשבון. פיצ'ר נחמד נוסף שיש פה, אם נגיע בעצם, נעמוד על שלושה קווים, אנחנו נוכל לראות מתי בעצם השוק נסגר. יש לנו פה בעיה קטנה, אם אתם רואים, השוק בניו יורק, למרות שהוא סגור, השעון שלנו של מתי הוא נפתח מקולקל, אנחנו עובדים על זה ומתקנים. למטה יש לנו את בר המדדים, המובילים, אנחנו גם לפה נשחק ונוסיף, ככל שיעבור הזמן. עכשיו בואו רגע נדבר על הדבר הכי בסיסי, איך אני קונה ומוכר נייר ערך, סתם לצורך העניין, ניקח משהו שלא מופיע פה, מניית לאומי. לחיצה אחת על הכפתור, בעצם תפתח לנו את טיקט שידור, את הטיקט של הנייר, דאבל קליק, מעביר לי אותו לגרף. לחיצה אחת, כמו שאמרתי, אני רואה היצע וביקוש, אני יכול לראות פרטים על הנייר. אני בכוונה ברשותכם ניקח רגע, כי יש פה גם פיצ'ר מאוד מאוד נחמד, ניקח קרן סל. גם ביקשתם חלקכם, מה שנקרא, רצה מידע נוסף על מוצרים עוקבי מדד, בכלל על מוצרים מנוהלים, אז פה אנחנו יכולים לראות את דמי הניהול, את דמי הנאמן, מה הגובה הנכסים המנוהלים, ביצועים היסטוריים של הנייר, ונחזור לספר הפקודות, קנייה מחירה פשוטה, דרך אגב גם בכפתור ימני יכולתי לעשות אותו דבר, יפתח לנו את הבוק עם הגרף הזה שאני אישית מאוד אוהב, בגלל שבחצתי קנייה אז קנייה אוטומטית מסומן, אני יכול לבחור את סוג ההוראה, שימו לב שהוספנו לפה סוגי הוראות, יש לנו פה הוראה טריילינג, גם סטופ, גם טריילינג באחוזים וגם טריילינג בסכום כסף, פיצ'ר שהוא נחמד, אני אישית מאוד אוהב את ההוראה הזאת ואני חושב שהיא למי שסוחר טווחים קצת יותר קצרים, היא הוראה מאסט, יש לנו גם סרטוני הדרכה דרך אגב על ההוראות, מי שאנחנו בכוונה לא ניכנס לזה, אבל אם בכל זאת, נגיד בחרתי את ההוראה ואני לא יודע מה היא ואין לי כוח לראות את הסרטון, בלטות בעצם בסימן של הטול טיפ אני רואה את ההסבר, מה זה ההוראה הזאת. יכול, אני מאוד אוהב גם את הפיצ'ר הזה, זה הגיע גם כן דרך אגב מלקוחות, שאפשר לשחק גם עם העכבר וגם אם אני רוצה עם המקלדת, לצורך העניין אני יכול להכניס כמות, אני יכול לשחק איתה, אני אישית כסוחר מעדיף לעבוד תמיד רק עם עכבר, אבל כל אחד והנוחות שלו, יכול להכניס את המרווח, או כמו שאמרתי באחוזים, אנחנו מדברים פה על הוראת טריילינג, ושידור, קבל את הסיכום, קבל החלטה אם אני רוצה לשדר אותה או לא, לצורך העניין נשדר, או אוטומטית יעביר אותנו לסטטיס, רואים? הנה הוראה, ממתין לביצוע, בטל הוראה, מיד נקבל חיווי שהיא בוטלה. אותו דבר לגבי ניירות ערך זרים, אין שום הבדל אם זה נייר ערך זר או נייר ערך ישראלי, אם זה קרן סל, קנייה לצורך העניין, אנחנו נקבל ישר את החלון. המערכת הזאת נותנת גישה מלאה לשוק בארצות הברית, מ-11 בבוקר עד 3 לפנות בוקר, בעצם יש לנו פרי-מרקט מלא ואפטר-מרקט מלא, אפשר לשדר את ההוראות, אפשר לבטל, שזה גם שיפור מהמצב הקודם, שלא היה לנו פרי ואפטר מלא. בואו אני כן רוצה להראות לכם משהו נחמד, נוסף, דיברנו על טיפרינגס, אז טיפרינגס, כמו שאמרתי, ניירות ערך זרים, יש לנו גם את Bridgewise, פיצ'ר נוסף שהוספנו למערכת, חברה שבעצם עושה אנליזה אונליין, בהתאם למערכת AI שהם פיתחו, ואנחנו נקבל, סתם דוגמה, לקחתי פה את אפל, הסבר, כרגע המניה היא לפי ההמלצה שלהם לקנייה, והסבר למה הקנייה, מי המתחרות העיקריות שלה, ומה בעצם Bridgewise חושבים על אותה המלצה.
לחובבים הניתוח הפונדמנטלי שלא מאמינים בניתוח טכני או ורוצים לעשות בעצמם פיננסי, אנחנו נקבל את כל הנתונים מתוך הדוחות הכספיים, אנחנו יכולים לראות פה מהכנסות, רווח, התחייבויות וכו', את השעונים יכולים לעבור מרבעוני לשנתי, עכשיו פה אנחנו רואים את ההתקדמות כמובן של מכפיל, תשואה וכן הלאה, ביצועים, אני רוצה לראות מה הנייר עשה בתקופה האחרונה, אז אנחנו יכולים לקבל דיבידנדים, תשואה ברווח הפסד, גבוה וכו'. וכללי הסבר מה, עוד פעם, אפל זה כולנו קצת מכירים, אבל אם נבוא פה לכל מיני ניירות נישה יותר, אז כמובן שאנחנו לא תמיד נכיר את הנייר שאנחנו מדברים עליו, אז בכללי אנחנו נקבל הסבר על הנייר. מה עוד? לפני שנעבור לאפליקציה, יש לנו את המזוודה הקטנה. אנחנו יכולים לראות פה את הסיכום של ההוראות וביצועים שלנו, נחמד, פתח סל הוראות, כמו שאמרתי, אנחנו זוכרים שמקודם היינו כאן ועשינו סגירת פוזיציה, אז זה מראה לנו בעצם את כל החשבון, כמו שאמרתי, בגלל שסגרתי אותו ולא ביטלתי אותה, אז זה הופיע לנו עדיין במזוודה, זה בעצם הוראות שרצינו לשדר, אבל לא שידרנו, מה שנקרא, עצרנו לפני, ואנחנו רוצים לחזור אליהם בהמשך. בואו נראה רגע אם יש שאלות שאנחנו דורשות התייחסות שלי. לא, אז שואלים לגבי כרטיס אשראי, אם אפשר לחבר, אז לצערנו מבחינה רגולטורית אנחנו עדיין לא יכולים לקבל ולהעביר כסף לכרטיס אשראי. בגרפים אפשר לראות פרי, וזה תלוי בחבילת המידע כמובן, אם חבילת המידע היא מורחבת אז אפשר לראות. בואו נראה מה יש לנו פה עוד. שני דברים שלא שאלתם ואני אדבר עליהם, כי שאלו אותי במצגות קודמות, אז אחד, לגבי קנייה בהוראת קבע, בעצם קנייה מתגלגלת, זה אחד הפיצ'רים הראשונים שאנחנו מפתחים שיעלה בהמשך. הוא יעלה בין הראשונים, אנחנו מעריכים בחודשים הקרובים, באמת בעיקר למשקיעים הפסיביים שרוצים כל חודש לקנות, סתם דוגמה, אני יודע שהקרנות על מדד ה-S&P הן פופולריות, אז במקום לעשות את המשקיע כל חודש להיכנס למערכת ולקנות, לשדר פעם אחת הוראה לתקופה מסוימת, חצי שנה, ואנחנו בעצם או לשנה, או לא משנה מה, ממש כמו מי שמכיר out of office, כמה, באיזה ורטיקל לחסור על האירוע, פעם בחודש, פעם בשנה, פעם בחצי שנה, או מצד שני, להגדיר סכום וכמות, ואז אני בעצם מקבל כל תקופה שהגדרתי אותה, לקנות נייר ספציפי, זה יכול להיות סל של ניירות דרך אגב, אנחנו עובדים על הפיתוח הזה. ושאלה נוספת שגם כן שאלו, כי דיברנו על זה, הוראת ברקט, גם עליה אנחנו עובדים, היא תעלה באוויר, תעלה לאוויר בקרוב מאוד. מה זה הוראת ברקט, מי שלא מכיר? זאת אומרת, אני אסתם דוגמה, יש לנו פה את מניית לאומי, אני רוצה לשדר קנייה לאומי, ואני רוצה להגדיר שבמידה ולאומי תיקנה, אני רוצה כבר ישר אוטומטית לשים טייק פרופיט וסטופ לוס, שבמידה, מה שנקרא, והקנייה תבוצע, הם ישודרו לשוק. במידה ואחד מהם בוצע, סתם דוגמה, טייק פרופיט, כי הנייר עלה, בוצע, אז הוראת סטופ לוס תבוטל. זה גם כן פיצ'ר, סליחה, שיעלה בקרוב מאוד. לפני שאנחנו עוברים לאפליקציה, יש לנו משהו, אני רואה שיש פה כמה שאלות, לשלוט על הפונטים וניקודיות התצוגה, כמו שהראיתי כרגע, האפשרויות הן כמו שהצגתי בערכת נושאים, לאן אפשר לשלוח בקשות, עצות ותקלות לוואטסאפ שלנו, אנחנו מאגדים אותם, ובאמת אנחנו עושים בזה שימוש, אני לא אומר את זה סתם, יש פה המון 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 פיצ'רים ושינויים ושיפורים בתוך המערכת הזאת שהגיעו מהלקוחות שלנו. איך נראה, ניתן לראות יותר משורה אחת בספר הפקודות? עוד פעם, זה תלוי בחבילת המידע, כל לקוח בחבילת המידע שלו, כמובן שאנחנו מספקים חבילת מידע של אונליין בניירות ערך ישראלים ללא עלות, ומי שרוצה
בעצם לקבל 5 שורות אונליין בניירות ערך ישראלים, יש לזה עלות מול שירות הלקוחות יכול לפתוח את זה, אותו דבר לגבי ניירות ערך זרים. מה יש לנו פה עוד? אנחנו מקליטים את המצגת ואנחנו נעלה, אנחנו כבר העלינו ואנחנו נמשיך לעלות כל הזמן עוד ועוד מאוד הדרכות. אני רוצה לראות רווח הפסד יומי מתחילת היום רק בארץ. לא כל כך הבנתי את השאלה, המערכת בעצם מציגה רווח הפסד לחשבון. אם אנחנו מחזיקים ניירות גם וגם, אנחנו לא, בעצם אין פה חיתוך לגבי חצי מהחשבון או חלק מהחשבון. דרך אגב, המערכת, כמו שמקובל בכל העולם, בזמן שאין מסחר רציף, זאת אומרת, אם עכשיו נסתכל, נכון שיש עכשיו מסחר פרי-מרקט בארצות הברית, אבל אנחנו לא מחשבים את השווי בהתאם לפרי-מרקט, כמו שמקובל בהרבה מערכות. הדרך היחידה שאני רואה לנכון, לפי אם אני מבין את השאלה נכון, זה פשוט לייצא לאקסל ולהתייחס רק לניירות השקליים. זאת הדרך שאני מבין אותה. תהיה הדרכה לשימוש באפליקציה? כן, אני בשנייה הזאת, אם אין פה עוד שאלות, אני עובר לאפליקציה שמשנים. כן, כמו שאמרתי, לגבי התצוגה, אם מוסיפים ומורידים עמודות, אפשר לשמור בפריסה. אפשר להציג את הסינון, את סינון המניות, לא כל כך הבנתי, אבל אם אני מבין נכון, אז כמו שאמרתי, בעצם אנחנו יכולים לייצר פה איזה סינונים שאנחנו רוצים, מכל פילוח אפשרי, אנחנו יכולים לראות איך ישראלים זרים, אגח מניות, לפי דמי ניהול, לפי תשואה וכו' וכו' וכו'. לגבי 5 שורות, אני רואה שהשאלה חוזרת עוד פעם. 5 שורות שהיה במערכת הישנה הן 5 שורות בדיליי. אנחנו שדרגנו בעצם, אני יודע כי השאלה הזאת עולה הרבה פעמים. אקסנס קיבלה החלטה בעצם לממן. מי שלא יודע, הבורסה בעצם חלק גדול מההכנסה שלה זה על ידי ציטוטים. מוכרת ציטוטים, ו5 שורות בדיליי אין לזה עלות. אקסנס בעצם עד היום לא מימנה את הנושא הזה של 5 שורות בדיליי. אנחנו חושבים שיותר מקצועי ויותר נכון לעבוד בריל טיים. ריל טיים מתחלק לשניים, אחד ריל טיים שורה אחת שהוא עלות סמלית שאקסלנס נושא על גבה, אפשרות שנייה היא ציטוט מלא בעצם של 5 שורות בריל טיים, שעלות היא מאוד גבוהה. אנחנו החלטנו כן לממן שורה אחת ללקוחותינו, מי שחושב שהוא צריך יותר משורה אחת ריל טיים, כמו שאמרתי, יכול לפנות לשירות הלקוחות, יש לזה עלות מסוימת, אני פחות בקי, אני מודה, אבל אני יכול להגיד בכנות, אני פחות חושב שזה נכון, עם כל הרצון והכבוד, אם נלך לשוק האמריקאי לסוף העניין, כמעט ולא תראו מערכות שמציגות מה שנקרא level 2, ה-level 2 הוא נורא יקר, לכן אף אחד לא מציג אותו, והשימוש בו הוא בהתאם, זה שינוי תפיסה, אני מודה, ואנחנו מאוד מאוד מרגישים בנוח עם ההחלטה שלנו. מה ההבדל בין כוח קנייה לבין יתרה במטבע? מאוד פשוט, כוח קנייה זה בעצם ללקוחות אשראי, דרך אגב, זאת אומרת כמה אני יכול עוד לקנות, אם עכשיו אני, כמו שאמרתי, ניקח את החשבון הזה כדוגמה, אז כמו שאתם רואים, היתרת מזומן שלי פה היא שלילית, כי השקל שלי הוא מינוס 5,000, 900 דולר, 950 דולר זה נעגל בשביל המתמטיקה בערך 3,600 שקל, זאת אומרת שאני בערך במינוס 2,000 שקל, 1,800. אבל בגלל שיש לי ביטחונות, זאת אומרת הנכסים שמוחזקים בחשבון מאפשרים בהתאם למנגנוני הבורסה לקבל רייטינג, אז אני יכול לפעול, עוד פעם, זה רלוונטי עבור לקוחות אשראי. בחשבון הזה יש מסגרת אשראי, לכן אני רואה את זה. דרך אגב, אם לא הייתה מסגרת אשראי, לא הייתי רואה. המערכת היא חכמה, היא יודעת, היא לא מבלבלת לקוח שאין לו מסגרת אשראי, ותראה לו מה היה יכול להיות אם לא היה אשראי. ברשותכם אנחנו נעבור לאפליקציה, כי אני רואה שיש הרבה שאלות לגבי האפליקציה. אז שנייה אחת אני עושה את ההחלפה בין שתי המערכות. אז זאת האפליקציה שלנו. באמצעות זיהוי פנים, קביעת אצבע תלוי מה הטלפון מאפשר. יש לנו סרטון מאוד מאוד פשוט ומסביר על הרישום הראשוני. אנחנו ברשותכם, אני לא אתעכב עליו. אפליקציה, כמו שאנחנו רואים, שווי חשבון. דרך אגב, מי ששם לב שעברתי בין המערכות כאמצעי הבטחה, המערכת מתנתקת, אפשר להתחבר פעם אחת, אפשר להתחבר במקביל. אז מי ששם לב והיה זריז לראות לפני שהספקתי להחליף,
אז במחשב קיבלתי לתשומת ליבך, המערכת נותקה, נכנסת מעמדה אחרת. יכולים לראות את העיגול האדום הקטן שבעצם מספר לנו שיש מסחר בתל אביב, וכרגע השוק יורד, בגלל זה זה באדום, לעומת זו השוק באפור בארצות הברית, כי המסחר עדיין לא נפתח. שווי חשבון, אם אני לוחץ בעצם על העיגול, על המלבן הזה, אני אקבל את החשבון שלי. כמו שאתם רואים, ניקח סתם דוגמה את קסם נסדק, אז יש לנו שינוי, לחיצה נוספת, אני אקבל את כל הפרטים של הנייר, מה השינוי היומי, שינוי באחוזים, שם הנייר, שווי, שער בסיס שלו, באיזה מטבע הוא נסחר, אחוז שלו מהתיק, שינוי מעלות, שינוי מעלות באחוזים. בעצם, אם אנחנו חוזרים רגע ואנחנו מבינים, אז יש לנו, זה הפער בין שינוי מעלות לבין שינוי יומי. יכולים מפה לבצע קנייה ומכירה פשוטה או פרטים על הנייר, אנחנו רוצים להבין מה זה הנייר הזה וכן הלאה, אז אנחנו נקבל מפה. כל הפיצ'רים שראינו בעצם באתר, אנחנו יכולים לקבל פה גרף עד 5 שנים, עסקאות תוך יומיות, פרופיל, פחות רשוונטי כי זה קרן, אז מן הסתם הפרופיל לא קיים. נגלול למטה, אנחנו נקבל מספר נייר, שער בסיס, את כל הפרמטרים שראינו קודם, מה דמי ניהול שלו, חשיפה גיאוגרפית, את כל אותם פרטים שראינו באתר, אנחנו יכולים גם לראות כאן כמובן. קנייה פשוטה, בלחיצה מהירה, מכירה, גם פה דרך אגב, כי גם זה חזר על עצמו באחד הוובינרים, כל הפקודות שראינו במחשב, הם גם באפליקציה, אין פער, אין סוג הוראה שקיימת לצורך העניין באתר, אבל היא לא קיימת באפליקציה והפוך. יכול ככה בעצם לראות את החשבון. הוראות, כמו שאנחנו רואים, יש לנו פה הוראות, מסודר לנו לפי צבעים, פעילות, ביצועים, מבוטלות, אז אנחנו יכולים לראות בעצם בלחיצה זריזה, רואים כמה היא מגיבה מהר, יכולים לראות את ההוראות, לחיצה על ההוראה, אנחנו נוכל כמובן לראות יותר פרטים על ההוראה, יש לנו פה מן הסתם סטטוס שבוצע סתם, בואו ניקח רגע ההוראה, ממתין לביצוע של בנק הפועלים, כל GTC, אני יכול לשדר ביטול, לחוץ ביטול, דרך אגב, אם ניקח, כי גם זה חזר על עצמו, GTC, מי שלא מכיר, זה הוראה מחוץ לשעות המסחר, פיצ'ר נוסף שהוספנו פה למערכת, סליחה שלא נגעתי בו, אני אחדד את זה עכשיו. אני רוצה לשדר הוראה מחוץ לשעות המסחר, עד היום לא יכולנו במערכת הישנה, היום אנחנו יכולים לשדר בעצם מסביב לשעון בכל שעה, על כל סוג של הוראה. מה הכוונה? אני עכשיו יושב עם חברים וקיבלתי המלצה, אני רוצה לקנות מניה מסוימת, שעה 2 בלילה, יכול להיכנס ולשדר על ההוראה. סתם דוגמה, ניקח, לא ניקח קרן סל, לא יודע, לאומי. נשדר הוראה. כמו שאמרתי, אין לנו, איך קוראים לזה, כרגע יש מסחר, אז זה לא ידמה בדיוק, אבל מבחינת הפעולה, כמו שאתם רואים, הכל יראה אותו דבר, ההבדל הוא שפשוט סוג ההוראה, במקום לימיט, אוטומטית אנחנו נקבל GTC, עם תוקף ליום למחרת. זה בעצם יהיה ההבדל. אנחנו לא נרגיש בהבדל מבחינתנו, הדבר היחיד שישתנה זה שההוראה היא תשודר ליום לאחר מכן. אוקיי? גם האפליקציה, כמו האתר, אנחנו יכולים לשנות את הצבע, לשנות את השפה, מי שמעדיף אותה יותר בכאה, מי שמעדיף אותה בשפה אחרת, אבל נראה לי שהבנתם את הרעיון. רווח הפסד יומי, סך הכל רווח הפסד מתחילת הפעילות. פה מדדים, אני יכול בעצם לשחק, להחליט איזה מדדים אני רוצה שהמערכת תציג לי. בהתחלה אני יכול לשים, סתם לצורך העניין, יכול לחפש אותם, והמערכת תציג לי כאן. אותו טוויטר שראינו קודם, גם פה אנחנו, הוא מככב, אנחנו יכולים לקבל חדשות בעצם, כמו שאתם רואים, יש פה מכל האתרים הכלכליים המובילים בארץ ובעולם,
באמת בלי סוף מידע למי שמחפש את החדשות, ולא רוצה איך להתפזר ולחפש לבד את אותם כותבים רלוונטיים. כמובן שאני יכול לראות מטעמי הבטחה חלק גם כן שאלו מתי היה החיבור האחרון למערכת, אז אתם רואים שאנחנו רואים פה את החיבור, היא מראה לנו בנפרד אפליקציה ואתר. יתרות כמו שראינו, הוראות לביצועים, בעצם כל מה ששידרנו היום, אם יש לנו הוראות דרך אגב מתמשכות, אני יכול הרי, לא נגענו, אבל סתם ניקח את מניית לאומי, אנחנו נרצה לשדר לקנייה, ואנחנו רוצים שההוראה תשודר לתקופה יותר מרק היום, אנחנו נתת לה, סתם דוגמה, אנחנו רוצים לשדר אותה עד ל... עד לסוף אפריל, אז היא כמובן תופיע לנו מבחינת תוקף ארוך יותר. תנועות היסטוריות, כמו שראינו באתר, אותו דבר כאן, יכולים לעשות סינון לפי, תכניס את התאריכים שאנחנו רוצים, ואנחנו מקבלים את התנועות, יכולים לעשות סינון, מן הסתם יותר, אנחנו רואים גרסה של אייפון כמובן, אבל בדיוק אותו דבר בגרסת האנדרואיד. אותו דבר לגבי תשואות, רשימת מעקב, כמו שראיתם, בהתאם למה שהכנסנו גם פה, אני יכול להכניס ולהוציא מרשימת מעקב, נגזרים. אני חייב להודות שלמרות שזה הגיע מבקשה בעצם ממכם, אני חייב להודות שבתור סוחר נגזרים לשעבר, אני פחות אוהב שימוש באפליקציות למסחר בנגזרים, אבל באמת שישבנו וניסינו לפצח איך אפשר הכי טוב, מה שנקרא, בכלים האפשריים שזה אפליקציית מובייל, לאפשר כן מסחר בנגזרים, אני חושב שהיא עושה את זה לא רע. אני כן אומר שאני עדיין עומד מאחורי האמירה שלי שמי שסוחר נגזרים, לא רוצה שנייה לתקן פקודה כזאת או אחרת, צריך לשבת על מחשב ולא לעשות את זה במובייל, אבל כל אחד והנוחות שלו, מה שנוח לו. אותו דבר מסנן, מידעים, חדשות, עוד פעם, אני לא אחזור על אותן דברים שראינו קודם במערכת, בווב, סליחה, ציטוטי מתח, וכן אני אגיד, אנחנו כל הזמן, מה שנקרא, נוסיף ונשפר. אגב, לא נגעתי בזה ואני מצטער. מי שיש לו יותר מחשבון אחד, בעצם יכול יראה פה את החשבונות. מן הסתם, כרגע ליוזר הזה יש חשבון אחד, לכן כשאנחנו לוחצים, אנחנו רואים חיבור אחד. כן, בוא נראה לגבי שאלות, אם יש לנו משהו חדש. מה זאת אומרת שורה אחת? אז כמו שהסברתי, אני יודע שזה נושא שמעניין רבים מכם, אז ניגע בו ברשותכם עוד קצת. ניקח את מניית בזק, אז סתם לצורך העניין, אתם רואים שיש היצע וביקוש, בעצם קונה ראשון 482.4 ומוכר ראשון 482.6, אז הבורשה מאפשרת בעצם לראות יותר עד 5 קונים ומוכרים, זה הרעיון של שורה, זה יכול להיות או שורה אחת או 5 שורות. איפה באפליקציה ניתן לראות את הדוח של כל הפעילות? אז כאן, כמו שאמרתי, אפשר לראות בעצם תנועות היסטוריות. מבחינת ההגדרה, אותה הגדרה. ההבדל הוא שבמובייל אי אפשר לעשות דאונלוד לאקסל, אם זאת הייתה כוונת השאלה, אז במובייל לא ניתן לעשות דאונלוד. ובאתר כמובן שכן, כמו שראיתם, שיחקתי עם התאריך, עכשיו אני אראה תנועות היסטוריות, עד אותו תאריך, יכול לעשות כמו שראינו, חיתוכים לפי סוגי הנכסים, יכול לחפש בתוך התנועות ספציפית, סתם דוגמה, הנה הוא נתן לנו כבר את לאומי, ואנחנו נלך למסחר, עוד פעם, תמיד שימו לב שהשורת חיפוש תמיד איתכם. יומי, דשבורד לא תואם את הסיכום של השינויים היומיים במטבע. אז בואו אני אסביר. כאשר אנחנו מסתכלים על המערכת, צריך לזכור, במקרה הספציפי הזה, יש לנו ניירות ערך שהם ישראלים, יש לנו ניירות ערך שהם זרים. הניירות ערך הזרים, כשאני אראה פה, אם עכשיו היה מסחר, רווח הפסד, זה במטבע הדולר. זאת אומרת, שאם יש פה מינוס, כמו שאנחנו רואים לצורך העניין,
מינוס 66.15 בלאומי שקל, אז אם עכשיו השעה הייתה אחרי 4.5 והיינו מחשבים את אפל, אז השינוי היה לפי דולר, זה דבר ראשון. דבר שני, כמו שאמרתי, המערכת מחשבת דולר אונליין, להבדיל מערכות ישנות, שבעצם מחשבות את, את הדולר, מה שנקרא לפי יציג, למרות ש... אני מזכיר לכם, אתמול היום שלישי היה בחירות, לא היה יציג, זאת אומרת, היציג האחרון הידוע הוא ביום שני, המערכת פה מחשבת אותו אונליין, לפי דולר רציף, מה זאת אומרת? שאם היציג שלנו היה 3.64.80, אם אני זוכר נכון, כרגע הדולר כבר נסחר על 3.62, זאת אומרת שהדולר ירד בכמעט 3 אגורות, מאז היציג האחרון, לכן המערכת מחשבת גם את, את כל הנכסים הדולריים, לפי אונליין, ולא כמו שהכרתם, מי שהגיע מהספארק בדילי, דרך אגב מקובל אדם במערכות חדשות, כשאנחנו מסתכלים מסביב לעולם, זאת הגישה, לעבוד אונליין ולא לעבוד לפי, כי זה בעצם אנחנו מרמים את עצמנו, אם היציג האחרון שאנחנו יודעים זה יום שני, אנחנו היום ביום רביעי, זה קצת מגוחך להסתכל על החשבון ולשערך אותו לפי שער דולר שהוא בכלל לא רלוונטי. את ה-S&P להוסיף כמדד, כרגע אנחנו לא מאפשרים להוסיף אותו כמדד, אנחנו במסע ומתן עם, עם ספק הנתונים כדי להוסיף את ה-S&P במדד, מי שנוח לו ורוצה יכול להוסיף או קרן מחכה, SPY או משהו כדי לקבל את האינדיקציה, העקיבה היא כמעט זהה, אבל אנחנו עובדים על זה כדי להוסיף פה עוד ועוד ועוד מדדים, שכרה אנחנו עולים כיתה, זאת אומרת שאנחנו צריכים מול כל ספק מידע כזה לעשות הסכם, זה לוקח טיפה זמן, אז אני, כמו שאמרתי, אנחנו בדרך לשם, אבל זה ייקח עוד מעט זמן. איפה ניתן לראות את כל ההיסטוריה של כל ההוראות שבוצעו? כמו שאמרתי, זה בעצם בתנועות היסטוריות. כאן אנחנו יכולים לראות את כל ההוראות שבוצעו. יש אפשרות לסחור גם בניירות בחול? כן, כמו שאמרתי בהתחלה. כל תלוי במסלול, יש לנו בעצם ללקוחות שני מסלולים, מסלול אחד שהמערכת X-Trade Pro משמשת למסחר בניירות ערך ישראלים וניירות ערך זרים ביחד, ויש לנו מסלול שבו המסחר בניירות ערך ישראלים והמסחר בניירות ערך זרים מופרדים, מי שבמסלול בעצם משולב יכול לסחור פה דרך הניירות, גם בניירות ערך זרים, ומי שלא צריך לעבוד במערכת המקבילה, כמובן שדרך אגב מי ש... החליט X ורוצה עכשיו לשנות ל-Y, זאת אומרת, התחיל סתם דוגמה בהפרדה בין שתי המערכות, אבל רוצה היום לעבור למשולבת, ל-X-Trade Pro בשתי הסכומים, יכול לפנות לשירות הלקוחות ולעשות השינוי. לגבי הדולר הרציף, אני רואה שיש פה שאלה, אז מידע שוק, מטבעות, אנחנו רואים פה דולר רציף, כמו שאמרתי לכם, 3.62-30, הדולר היציג, כמו שאמרתי, הוא כמעט 3.65, זאת אומרת, 2.5 אגורות פער. זוכר בכל רוצה בארץ תוך יומי, אז כמו שאמרתי התוך, אם אנחנו לא מחזיקים מטבע כמו שאתם רואים פה בחלק התחתון, רווח הפסד יומי, זה הרווח הפסד היומי של, של הניירות שנסחרים, אם אנחנו לא סוחרים בניירות ערך זרים, זאת אומרת שאין לנו ניירות ערך זרים בחשבון, משמע הרווח הפסד היומי יתייחס למה שיש לנו בחשבון שזה ניירות ישראלים. אני מקווה שנהנתם, יש לנו הרבה מאוד חומר במיני סייט שבנינו עבורכם, שם מדריך שלם, מדריך שנקרא מצולם, וכתוב לנוכח איתכם, אנחנו כל הזמן מוסיפים עוד חומרים, כמו שאמרתי, ההבדל העיקרי בין המצב שמי שהלקוחות הוותיקים שלנו מכירים לבין המצב החדש זה שינויים. לכן אנחנו אומרים, אם יש לכם דברים שאתם חושבים שאנחנו צריכים להוסיף למערכת, להוריד מהמערכת, לשנות במערכת, לשפר, הוא תמיד נשמח לשמוע, אפשר לפנות אלינו דרך התקשורת הכתובה או במייל או בוואטסאפ, ואנחנו נשמח לשמוע. אז תודה רבה לכל מי שנתן את, שנקרא נתן מעצמו, וביום רביעי ב-12:30 בצהריים פינה זמן. תודה רבה והמשך יום נפלא.